Yom Kippur, October 1973. Anat Yahalom, a young soldier from Kfutzat Kinneret, volunteers to serve in an armored corps regiment on the southern front by the banks of the Suez Canal. Yeshavti b'makom achi pastorali ba'olam. Te'alat ha'mayim, pas kachol be'emtz ha'midbar, sheket shel Yom Kippur, hakol naki, hakol rachutz, hakol b'tchusha shel kedusha. ובבת אחת הכל מתהפך, בבת אחת העולם הופך לתוהו. The IDF spokesman announces that at approximately 1400 hours, Egyptian and Syrian forces attacked in the Sinai and Golan Heights. Egypt and Syria attack Israel at noon on Yom Kippur. The onslaught is infernal. Planes bomb Anat's base. זה התחיל במכה, המדבר פשוט רעד מהפצצות ומאש. פתחתי את הדלת של הלשכה, ראיתי אותם באים לכיווני, הלשכה כולה קרסה עליי, נשאר פתח מאוד מאוד קטן, הפגיעה שלי הייתה כולה בחלק האחורי, הדף, רסיסים. בבת אחת עולות להבות, צעקות איומות, בכי, וצרחות היסטריות של פצועים, וגם מין רגעים כאלה, פתאום איזה רגע כזה של שקט מוחלט, במת מוות. ואחרי זה בכי ותחנונים וגניחות ו... והוראות ופקודות ו... ואנשים שעומדים עליי ואני מחזיקה בהם בשביל לשאול אותם מה קרה. התהפכתי מהבטן לגב, ראיתי שיוצא ממני קילוח דם, פעם גבוה ופעם נמוך, הבנתי שנפגע לי עורק ראשי. הרגליים שלי היו מרוטשות לגמרי. מה, זה לא יכול להיות שאני אמות וההורים שלי קברו אותי. ממש יכולתי לראות אותם עומדים מעל הבור בקבוצת כנרת, בבית הקברות. עוד כששכבתי על החול, בא אליי מישהו, ואני זוכרת שהוא היה סגן אלוף. זוכרת שתופסתי אותו ושאלתי אותו, אני אחיה? הוא אמר לי, לפיתה כזאת את תחי. את תהי בסדר, משהו כזה. Anat's consciousness blurs and her condition is critical. The doctors resuscitate her. אמרתי לו, תעשה מה שאתה צריך, לא כואב לי, אני לא מרגישה כלום. ואז הוא עושה לי גם חוסם ארוכים, אז זה מאוד כאב לי, מאוד. אבל הוא אמר לי, אין לי ברירה. שאלתי אותו, יורידו לי את הרגל? הוא אמר לי, כן. אז מה? מה זה רגל? After many trials and tribulations, she reaches the hospital. אני לא האמנתי שאני אמות. זה נראה לי, לא מתאים לי למות. בימים הראשונים גם מאוד החזקתי ככה. באה גולדה מאיר לבקר אותי, הייתה רטובה מדמעות. ואמרתי לה, את מוכחה להיות חזקה, אנחנו ננצח את כולם. מה היא הגיעה? היא יצאה מהחדר בבכי. אני יכולתי לראות על הפנים של האנשים שבאו לבקר אותי שהמצב שלי גרוע. אבל באיזשהו מקום אני חושבת שהחלטתי עם עצמי שלא מדובר בי, אף אחד לא יחליט עליי, זאת אומרת... אני אשרוד את זה כי אני רוצה לחיות ואני אז בלי רגל. Many of Anat's friends and commanders were killed in battle. ולא יכולתי גם לעמוד על קביים וגם לבכות. זה נורא בשבילי. וממש לבכות לקח לי הרבה מאוד שנים. הרבה מאוד שנים. She insists on making it to her commander's funeral and for the first time senses the tremendous new void in her soul. הבנתי את המושג חלל. אמרתי, החלל הזה לא יתמלא לעולם. ויכולתי להבין, להזדהות עם החסר הנורא של המשפחה, של האישה, של הילדים שלו, שזהו, לא יהיה להם אף פעם אבא. שמחה זה לקום כל בוקר, לעמוד פה בחוץ מול הזריחה ולהגיד, יאללה, אני עומדת. חמש שנים ישבתי בכיסא גלגלים, עוד חמש שנים הלכתי עם קביים, עכשיו אני עומדת. אני הולכת. תחתונה. אהבה גדולה. ילד ראשון, אני מביאה חיים לעולם. שלושה בנים. ילד שמשתחרר מהצבא.
היקום זה סיפור בלי סוף. זה לקום כל בוקר לנחות, למציאות שבלילה אתה חולם שאולי היא קצת אחרת. לאסוף את השברים ואת החתיכות, לקשור את כל מה שצריך לקשור בשביל להגיע למצב של עמידה. להתאפר, להסתרק, להתלבש, להגיד, הבעיות שלי לא מעניינות את אף אחד, כל אחד יש לו את שלו, ולענות תמיד בחיוך, הכל בסדר. מצד אחד יש לי את החיים הרגילים שלי, היפים, הנחמדים והנעימים, ומצד שני, אני כל הזמן צריכה לתחזק את העניין הזה של הנכות. ולזכור שזה לא... אין חוסן. צריך כל הזמן להיות בקשר עם זה, ולטפל, ול... אתה יודע, כמו צמח, שצריך כל הזמן להשקוט אותו ולהרגיע אותו ולגדוע אותו איפשהו צומח פרה. זה לא נהיה קל עם השנים. כל צעד שאתה הולך, אתה מונה את הצעדים ואתה מרגיש את הכאב ואתה נועל את הלסתות ומתחיל לכאוב לך הראש כי הלסת כל הזמן נעולה, כמו צל שתלוי בגובה השמש. פעם הוא קצר ופעם הוא ארוך, פעם הוא מכסה עליך ופעם אתה דורך עליו. אבל זה נמצא שם כל הזמן. Ever since then, Anat's best friends have been the disabled veterans of that war, from those difficult days after the war, soulmates who trod the long road to rehabilitation together. תראה, חברים, זאת המשפחה שבוחרים. זאת זכות להיות מוקף באנשים ראויים, באנשים שמצמיחים אותך, באנשים שהופכים להיות חלק מההוויה שלך. בנכות מאוד מרגישים את זה. תזכור שאני יותר שנים נכה מאשר לא נכה. זה משענת, זה שמחת חיים, זה הומור. להבדיל מחברים שלי שאומרים, אני לא נכה, אני אומרת לך, אני נכה. ועוד איך. ויש המון שמחות. אבל לא אסתר לך שיש גם ימים קשים. מאוד. Anat is made from the stuff of all true champions. Her triumph is the long road she has taken from the tears after the war to the happiness in her life. יש לי המון שמחות כל יום. חיים שלי, אני חושבת שיש לי חיים נורא טובים ונורא שמחים. איזה כיף. באמת, לקום, לרכב על האופניים, לכבוש את העולם, להגיע מקום שלישי במרוץ רעננה, לעשות מרתון בניו יורק, להיות בין הבריאים, וואלה. אני נותנת מין יש כזה בסוף לעצמי, כי אני חושבת שזה הישג. מה החלום שלך, תגידי? ככה סתם. תחיית המתים. למה? אני נורא מתגעגעת. החרדים. ושיהיה כבר שלום. אנחנו כל כך צנועים בבקשות שלנו.